אנחנו לומדים מסכת ברכות, דף עמוד ב' למטה. הגמרא מביאה לנו כמה מאמרים של רבי חלבו בשם רב הונא. אז אנחנו עכשיו נמצאים במאמר החמישי של רבי חלבו בשם רב הונא, למטה בשתי נקודות, 6 שורות מלמטה, 6 שורות מלמטה. מהרחבות? ו' עמוד ב', כן. למטה למטה? כן, כן. ואמר רבי חלבו אמר רב הונא, כל אדם שיש בו יראת שמיים דבריו נשמעים. זאת אומרת, בן אדם שבאמת ירא את השם, כשהוא אומר משהו, מה שהוא אומר זה מתקבל. ולמה? כי מה כתוב בפרקי אבות? כל מי שרוח המקום נוחה המנו, רוח הבריות נוחה המנו. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אז גם האנשים אוהבים אותו. ממילא, בן אדם שיש יראת שמיים, דבריו מתקבלים. למה? כי כל מי שרוח המקום נוחה המנו, רוח הבריות גם נוחה המנו. מה המקור שהגמרא אומרת? שנאמר סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא. וגומר. הכל נשמע. מה הקשר בין שני בין מה למה? בין המשפט הזה למשפט השני? זאת אומרת, עם הפסוק סוף דבר הכל נשמע. כן. כי הפסוק נדרש בגמר דיבורו, כל מה שאמר נשמע ומתקבל. למה? את האלוקים ירא. כאילו, סוף דבר הכל נשמע, סוף דבר, הוא סיים לדבר, הכל נשמע, כולם שומעים אותו, כולם, למה? את האלוקים ירא, כי זה בן אדם שירא מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, בן אדם שירא מהקדוש ברוך הוא, מה שהוא אומר, הוא לא צריך להתווכח ולהוכיח ולהישבע, הוא נשבע שהוא צודק, והוא מביא הוכחות ומתקשר לחבר, בוא תעיד בשבילי, לא צריך. למה? דף עמוד ב', סוף דבר הכל נשמע, למה? את האלוקים ירא. ועכשיו הגמרא אומרת, י"ב? דף ו' עמוד ב', ו' בצד השני. הגמרא אומרת, למה הפסוק מסתיים כי זה כל האדם? מהי כי זה כל האדם? והפסוק אומר, אמר רבי אלעזר אמר הקדוש ברוך הוא, כל העולם כולו לא נברא אלא בשביל זה. זאת אומרת, מה זה כי זה כל האדם? כי זה המטרה שבראתי כל העולם. מי? אותו אחד שירא אלוקים. האדם שירא אלוקים ועובד את השם כמו שצריך, כי זה כל האדם. כאילו שהפסוק אומר, כי זה הסיבה שבראתי את כל העולם בשביל האדם הזה. רבי אבא בר כהנא אמר, שקול זה כנגד כל העולם כולו. זאת אומרת, הערך של האדם שירא אלוקים, ערכו הוא שווה לערך כל העולם כולו. רבי שמעון בן עזאי אומר, ואמרי לה רבי שמעון בן זומא אומר, כל העולם כולו לא נברא אלא לצוות לזה. זאת אומרת, כל העולם כולו הוא נברא בשביל להיות לו לחברה. זאת אומרת ככה, אם הקדוש ברוך הוא ברא אווירונים, זה בשביל שהבן אדם הזה יוכל לנסוע לרבו, לרבי. אם הקדוש ברוך הוא ברא טלפונים, זה בשביל שהאדם זה יוכל להתקשר ולתת תשובה בהלכה. אם הקדוש ברוך הוא ברא רמקולים, בשביל שיוכל לתת הרצאות של קדושה. כל העולם כולו לא נברא אלא לצוות לזה. זאת אומרת, בשביל להיות צוות של אותו אחד שהוא ירא אלוקים. זה המאמר החמישי של רבי חלבו. עכשיו נלמד המאמר השישי. הגמרא מביאה לנו הרבה מאמרים של רבי חלבו בשם רב הונא. ואמר רבי חלבו אמר רב הונא, כל שיודע בחברו שהוא רגיל ליתן לו שלום, יקדים לו שלום. צריכים לדייק. אם אתה מכיר מישהו שהוא רגיל לתת לך שלום, תקדים לו, תגיד שלום לפני שהוא אומר. מה אתה מבין מזה? אתה מבין מזה שאם אתה מכיר מישהו שלא אומר שלום, אין עניין להקדים לו שלום. פה מדובר, כמובן אתה יכול להקדים לו שלום, אבל לא זה שנאמר בגמרא. הגמרא מדברת על מישהו שיודע בחברו, חברו תמיד אומר לו שלום, אז אומרים לו, אתה תגיד לו שלום לפני שהוא אומר לך. שנאמר, כמו שכתוב בתהילים, בקש שלום ורודפהו. זאת אומרת, אתה תבקש את השלום, בזה שאתה תגיד אותו ראשון, אז אתה מבקש שהוא יחזיר לך. עכשיו, אם נתן לו ולא יחזיר, נקרא גזלן. במקרה שאתה נתת לו שלום והוא לא ענה לך, אתה נחשב שגזלת
הוא נחשב גזלן, שנאמר כי הפסוק אומר ואתם ביערתם הכרם גזלת העני בבתיכם. זאת אומרת אתם גזלתם את העני בבית שלכם. ופה השאלה שנשאלת, אם הוא עני, מה יש לגזול? איך אפשר לגזול את העני? והתשובה היא, מדובר על מקרה כזה שהוא עני ואין לו שום דבר, אין מה לגזול ממנו חוץ ממה? חוץ מהשלום. השלום הזה שאתה לא... כן, הוא נתן לך שלום ואתה לא החזרת לו. זה נחשב כמו כאילו שגנבת את נפש העני. כי אם אתה רוצה להגיד סתם גזלה, אז השאלה שנשאלת היא למה לא, כאילו הפסוק מוכיח אותם שגזלו את העני. לכאורה גם העשיר אסור לגזול, זה לא שמותר לגזול העשירים. למה הפסוק פה מדבר על גזלת עניים? אלא התשובה היא כי הפסוק פה מדבר על מקרה ספציפי, על המקרה הזה שאתה גוזל מהעני. מה יש לגזול מהעני? אתה גוזל ממנו את השלום שהוא נתן לך. כן, בוא נמשיך. עכשיו הגמרא מתחילה סדרת מאמרים של רבי יוחנן בשם רבי יוסי. למה תמיד אומרים בשם רבי יוסי? זה בשמו. למה לא אומרים בשם רבי יוחנן? לא, כי כמובן צריך להביא דבר בשם אומרו. כן. אמר רבי יוחנן בשם רבי יוסי, מניין שהקדוש ברוך הוא מתפלל. מאיפה יודעים שהקדוש ברוך הוא מתפלל? תכף אנחנו נתעכב על זה. כי יש פסוק שאומר שנאמר והביאותים אל הר קודשי ושימחתים בבית תפילתי. אז בפשטות, הפשט הפשוט של הפסוק, מה זה בית תפילתי? הבית שמתפללים. לא, הפשט הפשוט זה בית תפילתי, הכוונה המקום שמתפללים בשבילי. אבל פה הגמרא מפרשת את המילה בית תפילתי, המקום איפה שאני מתפלל. לא, אבל בית תפילתי, הפשט הפשוט הוא הבית שמתפללים בשבילי, זה בית המקדש, בית תפילתי זה נקרא. אבל פה הגמרא אומרת בית תפילתי, לא כתוב בתפילתם. אם היה כתוב אביא אותם אל הר קודשי, אני אביא אותם להר קודשי, ושימחתים בבית תפילתם, לא כתוב בתפילתם, בתפילתם לא נאמר, אלא בתפילתי, מכאן שהקדוש ברוך הוא מתפלל. בית תפילתי אומר בית של התפילה שלי, לא שהם מתפללים, בית של התפילה שלי. זה ככה הגמרא דורשת, אבל פשוטו של מקרא של בית תפילתי זה בית התפילה שלי, כלומר הבית שלי שהוא בית תפילה. יש לי בית מקדש, זה מקום תפילה. למי? ליהודים, לישראל. אבל הגמרא פה דורשת את הפסוק בצורה שונה. בית תפילתי הכוונה, יש לי בית, והבית הזה זה מקום שאני בעצמי מתפלל. ופה כל המפרשים דנים פה בהרחבה בפשר מאמר זה. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מתפלל? הרי אנחנו צריכים להתפלל בשביל לקבל מהקדוש ברוך הוא, אבל מי מונע מהקדוש ברוך הוא שיצטרך להתפלל? ולמי הקדוש ברוך הוא מתפלל? מה זאת אומרת להתפלל כמובן? אז יש לנו באופן כללי במפרשים הקדמונים שתי תשובות. יש לנו רב סעדיה גאון, הוא אומר שבאמת הגמרא פה אומרת לנו משל. מה זאת אומרת? שהקדוש ברוך הוא גורם לאחרים להתפלל. מה זאת אומרת? הוא מתפלל, המם של מתפלל, אל תלמד אותו על עצמו. מתפלל כאילו על השני, הוא גורם לשני להתפלל. הוא גורם לשני להתפלל. זאת אומרת, כתוב, כמו שרואים שהקדוש ברוך הוא אמר, הקדוש ברוך הוא כתוב במסכת ראש השנה, התעטף הקדוש ברוך הוא בטלית כמו שליח ציבור, והראה למשה את סדר התפילה. הוא הראה למשה איך לעשות את י"ג מידות הרחמים, 13 מידות השם כל רחום. איך משה רבנו ידע מה 13 מידות הרחמים? זה הקדוש ברוך הוא התעטף בטלית כמו שליח ציבור והראה לו. אז פה רב סעדיה גאון אומר, זה לא שהוא מתפלל חס ושלום לכוח אחר לבקש חס וחלילה, אלא מתפלל הכוונה, הוא מראה לנו דוגמה איך להתפלל. למה קוראים לזה 13 מידות הרחמים? יש י"ג מידות הרחמים, סופרים תספור, יש 13 מידות מחלים דרחמנותה. כן, רחום וחנון, יש דרך איך לספור אותם, יש כמה דעות גם איך לספור את הי"ג, יש כמה דעות מאיפה זה מתחיל. עוד פירוש של הרשב"א נותן פירוש אחר. הוא אומר שבאמת האדם נברא בחירה חופשית. אנחנו יכולים לבחור בטוב ולהתרחק ברע, אם רוצים. עכשיו, מה זה שהקדוש ברוך הוא מתפלל?
הקדוש ברוך הוא מתפלל אלינו שנבחר בדרך הטובה. זה התפילה, זה התפילה שהקדוש ברוך הוא מתפלל. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מתפלל? הוא מתפלל אלינו שאנחנו נהיה כמו שצריך. כיוון שזה הבחירה שלנו. כמו שעל דרך יש הרבה מדרשים שאומרים כל זמן שעושים רצונו של מקום אז מוסיפים כוח בגבורה של מעלה. מה זאת אומרת מוסיפים כוח לקדוש ברוך הוא? אלא נותנים לו כוח יותר בשביל להשפיע עלינו. אז זה הפירוש של הרשב"א. הרשב"א מה מתפלל? מה זה מתפלל? מתפלל אלינו, שמתחנן כמו אבא שמתחנן מהבן שלו שיעשה מה שצריך. אז זה הפירוש השני בפסוק. עכשיו הגמרא הולכת ומתפלפלת יותר. מה הקדוש ברוך הוא מתפלל, תגיד לי? מה מצלה? אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, הוא מתפלל ככה: יהי רצון מלפניי שיכבשו רחמיי את כעסי ויגולו רחמיי על מידותיי ואתנהג עם בניי במידת רחמים וייכנס להם לפנים משורת הדין. זאת אומרת, מצד אחד הוא מתפלל, הוא אומר לנו להתנהג כמו שצריך, ואז הקדוש ברוך הוא מתפלל לעצמו: יהי רצון מלפניי שיתנהג עם בניי במידת הרחמים ושיתנהג איתם לפני משורת הדין ושיכבשו רחמיי את כעסיי וכו'. אחר כך הגמרא ממשיכה ואומרת, תניא, עכשיו הגמרא מספרת לנו סיפור שקרה בימי בית שני. בבית שני היה כהן גדול שקראו לו רבי ישמעאל בן אלישע. הוא היה כהן גדול, והוא פעם נכנס לקודש הקודשים והוא ראה מה שנקרא הקטריקל. הקטריקל, תכף נגיע למה פירוש מה זה, וזה קשור למה שעכשיו אמרנו שהקדוש ברוך הוא מתפלל. אז תראו, תניא אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי, זה היה ביום כיפור, הוא נכנס לקודש הקודשים להקטיר קטורת לפני ולפנים, זה היה בקודש הקודשים, וראיתי הקטריקל השם צבקות, זה שמות קדושים. והגמרא מתפלפלת, לא הגמרא, מפרשים מתפלפלים, מה זה הקטריקל? יש כאלה שאומרים שזה מלאך, ויש כאלה שזה, האור זרוע לדוגמה, הוא אומר שזה הקדוש ברוך הוא בעצמו. והוא מביא הוכחה, כי כתוב שכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לחבר בקודש עד צאתו. כשהכהן נכנס לקודש הקודשים ביום כיפור, אסור לאף אחד לא להיות שמה. ומה זה כל אדם? אפילו המלאכים היו אסורים להיות בקודש הקודשים. מכאן שמלאכים, אז בטח שהקטריקל זה לא יכול להיות מלאך, כי פה מדובר על הקדוש ברוך הוא. וכמובן אומרים גם כן מה פשט שהוא ראה, הוא לא ראה בראייה חושית, אלא הוא ראה בראיית הלב. הוא השכיל שיש פה הקדוש ברוך הוא. ואז הוא ראה אותו יושב על כיסא רם ונישא, ואמר לי, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, ישמעאל בני ברכני, הוא ביקש ברכה מהכהן גדול. אז הוא אומר, אמרתי לו, יהי רצון לפניך שיכבשו רחמך את כעסך ויגולו רחמך על מידותיך ותתנהג עם בניך במידת הרחמים ותיכנס להם לפנים משורת הדין ונענה לי בראשו. מה זאת אומרת? הוא בעצם מתפלל בתפילה שאמרנו קודם. ואיך אפשר להתפלל? אז אומר בעצם זה לא בעיה באמת להתפלל שיתווסף אצל הקדוש ברוך הוא, כי הרי יש פסוק שאומר מלווה השם חונן דל. אם אתה רוצה להלוות לקדוש ברוך הוא תהיה חונן דל. אז רואים שיש דרכים איך להוסיף כוח אצל הקדוש ברוך הוא כביכול. מה זאת אומרת להוסיף כוח? להוסיף כוח הכוונה לתת לו יותר סיבות, אפשרות וסיבות להיטיב לנו. אז זה מה שרבי ישמעאל ברך את הקדוש ברוך הוא שיכבוש, והקדוש ברוך הוא, מה זה עניינה לו בראשו? כהן שאמר אמן. ולרבי ישמעאל היה זכות להיכנס. מה כהן גדול? יום הכיפורים. כהן גדול ביום הכיפורים, בטח שהוא נכנס. עכשיו הגמרא שואלת מה אנחנו צריכים, מה הלקח של הסיפור הזה? הלקח הוא כמה שמלן שלא תהיה ברכת הדיוט קלה בעיניך, שתמיד אם הקדוש ברוך הוא ביקש ברכה מבן אדם, מבשר ודם, אז כל שכן שכשמישהו מברך אותך אל תזלזל בזה. והמפרשים שואלים, כאילו זה אנחנו כבר הרי יודעים, אומרים שדוד התברך על ידי ארבנה
ארונה היבוסי. כן, הוא קנה ממנו את... כן, הוא בירך אותו, ואחר כך דניאל, הוא קיבל ברכה מדריווש, ושניהם הצליחו בגלל הברכה שהם קיבלו. אז משם במסכת מגילה דף ט"ו כבר אומרים שצריכים שלא לזלזל ברכה של הדיוט. אז מה פה החידוש? מה הפירוש אידיוט? הדיוט גם בן אדם פשוט. הדיוט, לא אידיוט, הדיוט. הדיוט, מה הפירוש של הדיוט? פשוט. הדיוט, בן אדם פשוט שאתה מרגיש שאין לו העליונות לברך אותך. עכשיו, השאלה שנשאלת היא מה אנחנו צריכים ללמוד את זה פה מרבי ישמעאל והקדוש ברוך הוא. הרי כבר ראינו את זה עם דוד ודניאל שקיבלו ברכה מהרבנה היבוסי ודריווש, ושם במסכת מגילה אומרים שהסיבה שדוד הצליח והסיבה שדניאל הצליח זה בגלל שקיבלו ברכה בבן אדם פשוט. אז מה אנחנו צריכים פה? אז החידוש, המפרשים נותנים תשובה נפלאה. אומר שמה דוד ודניאל לא ביקשו מהם ברכה, הם ברכו מעצמם, ודוד ודניאל אמרו אמן. פה רואים שאסור לזלזל בברכה של הדיוט עד כדי כך שיש אפילו מה לבקש ממנו ברכה, כי אלוקים פה ביקש ברכה מרבי ישמעאל. משם אתה יכול להביא הוכחה רק אם הדיוט מברך אותך אתה אומר אמן, אבל לבקש ברכה מהדיוט אין מה לבקש. פה במסכת ברכות אתה רואה שהקדוש ברוך הוא בא וביקש ברכה, אז אתה מבין שלקבל ברכה מהדיוט זה לא רק להגיד אמן אחרי שהוא בירך אותך מעצמו, אלא יש גם מה לבקש ממנו ברכה. אתה יודע, שגם הדיוט, אתה אף פעם לא יודע מה... בטח, יש לדעת באמת מי פעם מישהו שאל את הרבי מה המעלה של היהודי הפשוט. אתה שומע אליהו? מישהו שאל את הרבי בחלוקת דולרים מה המעלה של היהודי הפשוט? הרבי אמר 9 משה רבנו לא יכולים להתפלל. מה שאלה? 9 משה רבנו לא יכולים להתפלל. במניין. אין מניין. 9 בגדולה של משה, תבין איזה. הבן אדם שדיבר עם אלוקים פנים אל פנים, לא יכולים עד שיבוא היהודי. הכי אידיוט, לא מבין כלום, הוא רק צריך להיות, רק שישב שם. לא ידבר מילה, הם יכולים להתפלל. הוא יוצא, הם לא יכולים. אז מה למדנו? למדנו במסכת מגילה יודעים שאפילו בן אדם הדיוט מברך אותך אתה אומר אמן. במסכת ברכות רואים שיש אפילו מה לבקש, כי הקדוש, ויש פה עוד חידוש יותר גדול מזה, אפילו אם גוי מברך אותך יש לך מה לענות אמן. בירושלמי כתוב שאפילו אחרי ברכה של גוי יש מה לענות אמן, ובעצם כבר למדנו את זה מהרבנה היבוסי שכבר היה גוי, וכתוב, מאיפה יודעים את זה? כתוב ברוך תהיה מכל העמים. מה זה ברוך תהיה מכל העמים? שהעמים מברכים אותך אז אתה אומר אמן. היה גוי בבית העלמין שהוא מברך אנשים, אז בא איזה איש אחד אומרת לו, הבירך אותה, אמר לו בוא תתכנס לבית העלמין, הוא בא כניסה. אומר לה לא, אני כהן, אני לא יכול להיכנס. כן. בוא נמשיך עכשיו מאמר של רבי יוחנן בשם רבי יוסי. אמר רבי יוחנן בשם רבי יוסי מנין שאין מרצין לו לאדם בשעת כעסו. מאיפה יודעים שכשמישהו כועס זה לא הזמן בשביל לבוא להרגיע אותו, כאילו לפייס אותו, להסביר לו את טעותו או להתנצל, זה אחרי שהוא נרגע. ברגע שהוא כועס ככה הוא באמצע להתפוצץ, לתת לו להתפוצץ בשקט, וזה לא הזמן בשביל לבוא ולהרגיע אותו, כי כשבן אדם בא להרגיע אותו בעצם זה רק מכעיס אותו יותר ויותר, מדליק אותו עוד יותר. כן. ומאיפה יודעים את זה? יודעים את זה מהקדוש ברוך הוא, דכתיב ככתוב בספר שמות, פנה ילכו והניחותי לך. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא אמר למשה, זה היה אחרי חטא העגל, ומשה רבנו רצה לקבל הבטחה מהקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו פנה ילכו והניחותי לך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, המתן לי עד שיעברו פנים של זעם ואניח לך, ואחר כך אני אתפייס. קודם כל תן לי להעביר את הזעם. וככה הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו שמתי באים להרגיע מישהו רק אחרי שהוא לא כועס, כן? לדבר על איזה מצב שהיה לא בסדר,
להגיד לו זה לא היה בסדר, זה רק אחרי שהוא, הוא רגוע. כן, כשהוא באמצע לכעוס, לתת לו לסיים, ואחר כך. אז עכשיו הגמרא שואלת, ומי עיקר ידחק מדקודשא בריחו? האם יש כעס לפני השם? הרי בטח שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף ואין לו כל מאורעי הגוף, אז איך אפשר להגיד שיש כעס אצל הקדוש ברוך הוא חס ושלום? אז התשובה היא שאומרת הגמרא, אין, כן, יש את זה. דתניא כתוב ואל זועם בכל יום. אז מה הפשט שהוא כועס? לא הכוונה שחס ושלום יש משהו שנתפס בו שנקרא כעס, כמו שאצלנו כעס תופס אותנו, אז גם משהו נתפס בו. כעס אצל הקדוש ברוך הוא זה כאילו, הקדוש ברוך הוא יש מצבים, זה משל למצבים שהקדוש ברוך הוא מתנהג בקשות עם בריאותיו, זה נקרא כעס. יש מצב שהוא מתנהג בקושי עם הבריאות חס ושלום, ויש מצב שהוא מתנהג איתם בקלות, אז כשהוא מתנהג איתם בקושי זה נקרא כעס. ועכשיו הגמרא אומרת שיש כעס אצל הקדוש ברוך הוא, שנאמר וקל זועם בכל יום. והגמרא שואלת וכמה זעמו, כמה זמן נמשך הזעם של הקדוש ברוך הוא? רגע, רק רגע אחד, זה כל שנאמר, לא, סליחה, וכמה רגע? כתוב שהרגע הזה שמדובר עליו זה 1,888 בשעה, וזוהי רגע. זאת אומרת, אתה לוקח שעה, אתה מחלק אותה ל-58,800, זה 58,888. תיקח שעה, תחלק אותה למספר הזה, וזה האורך של הכעס של הקדוש ברוך הוא. יוצא לנו, לפי החשבון שלנו, כמו 0.03 1 מ-16 לשנייה. שנייה, תחלק אותה ל-16, זה האורך. אז החלק ה-16. 1 מ-16 לשנייה. זה האורך של הכעס. כן? זה כלום. אתה חושב שזה כלום? לא, אני אומר. כתוב 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול. כן, נכון. עכשיו יש גרסה אחרת שרבנו תם בספר הישר הוא מסתמך על הגרסה השנייה. הגרסה אומרת ככה, שעה זה 24 עונות, עונה זה 24 עיתים, עת זה 24 רגעים. אז כשאומרים שהקדוש ברוך הוא כועס רגע, לפי הגרסה האחרת זה 24 כפול 24 כפול 24, וזה המספר, אתה מחלק שעה. זאת אומרת, אתה לוקח שעה ותחלק את השעה ל-13,824. לא כמו הגרסה שכתובה אצלנו לחלק את השעה ל-58,888, אלא לפי גרסה השנייה שרבי תם מביא, לחלק את השעה ל-13,824. יוצא לך שהאורך של הכעס של הקדוש ברוך הוא זה קצת יותר מרבע שנייה. זאת אומרת, לפי הגרסה השנייה, הזעם של הקדוש ברוך הוא יותר ארוך מהגרסה הראשונה. לפי הגרסה הראשונה זה 1 מ-16 לשנייה, ולפי הגרסה השנייה של רבנו תם, האורך של הכעס של הקדוש ברוך הוא זה רבע שנייה, קצת יותר מרבע שנייה. עכשיו, מה זה חשוב לנו? אז כתוב, ואין כל בריאה יכולה לכוון אותה שעה חוץ מבלעם הרשע. אף נברא לא יכול לדעת מתי הרגע הזה. למה? כי זה במשך היום. למה חשוב אז כל יום הוא כועס? כן. ואל זועם בכל יום. כתוב. כל יום יש רגע כזה שזה... הרגע הזה שזה 1 מ-16 לפי... עכשיו, דכתיב עכשיו, היחידי שידע את הרגע הזה זה בלעם. וכתוב שמי שיודע את הרגע הזה ומקלל מישהו ברגע הזה, הוא יכול לגמרי למחוק אותו, למחוק את כל החיים שלו. עכשיו, זה ביום או בלילה? זהו, זה העניין. מה? לא, במשך 24 שעות. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי חל הרגע הזה. תכף אנחנו... לילה, באמצע הלילה. תכתיב, ואז כתוב שבלעם היה יודע דעת העליון. ועכשיו הגמרא אומרת, השתא דעת בהמתו לא הווה ידע דעת עליון הווה ידע. אז אנחנו לומדים את הפסוק יודע דעת עליון בפשטות. מה זה יודע דעת עליון? הוא יודע מה קורה למעלה. אז פה הגמרא שואלת, איך אפשר להגיד שבלעם מבין את הקדוש ברוך הוא? הרי הוא יצא
לא, הבהמה הוא שלו. יצא מפסיד נגד הבהמה שלו. למה? כי תשמעו המדרש היפה הזה. המדרש מספר לנו כשבלעם היה בדרכו למואב, האתון לא רצתה לציית לפקודה של בלעם. אז הם שאלו אותו, את בלעם, שאלו אותו, תגיד לי, במקום לקחת אתון שהיא עקשנית, קח סוס. סוס הרי מציית הרבה יותר מאשר אתון. אז הוא אמר, לא, הסוס הלך לרעוד באחו. מיד האתון פתח את הפה ואמר, הלא אנוכי אתונך. זאת אומרת, אני בדרך כלל, תמיד אתה רוכב עליי, למה אתה משקר להם שהסוס שלך נמצא לרעוד באחו? אז בלעם צעק לאתון ואמר לה, לא, הסיבה שאני משתמש בך זה בשביל לשאת מסעות. הוא אומר, לא, זה אשר רכבת עליי, תמיד אתה רוכב עליי. אך בלעם אמר, טוב, אתה יודע מה? זה רק במקרים בודדים. אז האתון אמרה, מעודך עד היום הזה, כל הזמן אתה רק רוכב עליי. ולא עוד אומרת האתון, אתה אינך נוהג בי מנהג אישות בלילה. כן? כי בלעם הוא היה נוהג עם האתון שלו מנהג אישות בלילה. אז האתון הפיל את בלעם, כאילו בוויכוח, הוא בייש אותו בפני כולם. אז הגמרא שואלת, בלעם יצא מפסיד נגד האתון שלו, והוא מבין דעת עליון? אני באתי לשאול עכשיו... אז הכוונה של מבין דעת עליון זה לא שהוא מבין מה קורה למעלה, אלא שהוא מבין את הרגע של הזעם. על זה, איך הוא מבין? הוא ידע, זה לא צריך להיות חכם לדעת. זה חוכמה, זה צריך לדעת. זה לא כאילו... היום יש מישהו שיודע את הזמן הזה? לא, אפילו גדול בתורה נגיד. אני אישית יכול להגיד לך שאני לא יודע. אני לא יודע. הקדוש ברוך הוא, בוא אני ואתה נהיה בגן העדן, לא? זה לא משנה, אבל בפועל ממש... הוא היה גדול הנביאים הרי. אצל הגויים, שלא קם כמוהו, אבל הוא עושה מעשים כאלה עם אתון וזוכה לדבר... בטומאה. לא, אבל תראה את המעשים שהוא עושה. כוחות הטומאה, יש את זה. כוחות הטומאה נותנים לך כוח אפילו שאתה עושה דברים רעים. מה זה כוחות הטומאה? נותנים לך יכולת להיות עשיר וגיבור ובעל כוח ובן אדם כריזמטי, למרות שהבן אדם הוא עושה מעשים רעים, כי זה הכוח שלו נובע מכוחות הטומאה, לא מכוחות הקדושה. עכשיו, אז מה הפשט שיודע דעת עליון? הרי אפילו דעת אתונו הוא לא הצליח לנצח. איך זה שהוא יודע דעת עליון? אז הגמרא אומרת, אלא מלמד שהיודע לכוון אותה שעה שהקדוש ברוך הוא כועס בה. והיינו דאמר לאו נביא לישראל, וזה מה שנביא במיכה כתוב, עמי זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב. כן. אז עכשיו הגמרא ממשיכה ואומרת, מהי למען דעת צדקות השם? מה זה למען, מה הפסוק אומר? למען דעת צדקות השם, אמר רבי אלעזר, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, דעו כמה צדקות עשיתי עמכם שלא כעסתי בימי בלעם הרשע. כי בעצם בלעם, הוא אמר לבלק שהוא הולך לקלל את עם ישראל. עכשיו, איך הוא יכול לקלל עם ישראל חס ושלום? כי הוא ידע מתי לחכות לרגע בשביל לקלל. עכשיו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? באותו יום הוא לא כעס, לא זעם. ממילא בלעם חיכה, הוא לא מצא את זה, ממילא הוא לא יכל לקלל. ככה זה הסדר, שבלעם רצה לקלל. עכשיו, אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל, למען צדקות השם, תזכרו מה הטובה שעשיתי לכם. למה? כי אם הייתי כועס בימי בלעם הרשע, לא נשתייר משונאיהם של ישראל שריד ופליט. כשהגמרא רוצה לדבר על עם ישראל, סגיד נהו, לא היה נשאר ממכם שריד ופליט, והיינו דקאמר לב, וזה מה שבלעם אמר לבלק, מה אקוב לא כבועל ומה אזעום לא זעם השם. כשבלעם ראה שהוא לא יכול לקלל, אמר לבלק, תשמע, מה אני יכול לעשות? האלוקים לא מקלל. מה זאת אומרת? האלוקים לא כועס, הרי כל הכוח שלי זה לחכות לרגע הזה שהוא כועס ואז לקלל ואז הכל הולך חלק. אבל פה מה אקוב לא כבוקל, מה אזעום לא זעם השם. מלמד שכל אותם ימים לא זעם. עכשיו ככה, בוא נגיד משהו. נעשה 24 שעות. 24 שעות, כבוד הרב, בוא נשים רשימה של שונאי ישראל ב-24 שעות. כן, זה מה שכאלה באמת עוברים עושים קורס. לא נפסיק, נקלל אותה. קורס הדינור השעה.
מה למדנו? למדנו שיש מחלוקת על האורך של הכעס של הקדוש ברוך הוא. לפי דעה אחת זה 1 מ-16 לשנייה, לפי דעה אחרת זה רבע שנייה. עכשיו, רבנו תם מביא הוכחה לדעתו, לגרסה שאומרת שהרגע זה לא 1 מ-16 לשנייה, זה רבע שנייה. למה? כי מה הגמרא רוצה להגיד לנו עכשיו? שבלעם חיכה לקלל ברגע הזה. איך הוא יכל להוציא מהפה כללה אם הרגע הזה הוא סך הכל 1 מ-16 לשנייה? מה הוא יכול לקלל? אם אתה אומר שזה 1 מ-16 לשנייה, איזה כללה יכול להגיד? אז רבי תם אומר, בגלל זה הגרסה שלי צודקת, שהרגע שהקדוש ברוך הוא כועס זה רבע שנייה. והוא שואל, ומה יכול להגיד ברבע שנייה? איזה כללה יכול להגיד כלם? כמה זמן לוקח להגיד כלם? כלם. רבע שנייה, כלם. אז הוא יכול להגיד כלם, וזה מה שהוא חיכה, הוא חיכה להגיד כלם ברבע השנייה הזה, ולא הלך לו, ורואים, לא, גרסה אחת שאומרת שזה 1 מ-16 לשנייה, וגרסה אחרת שאומרת שזה רבע שנייה. זה שאומר ברבע השנייה, אומר אתה יכול לתחד. כן. עכשיו רואים שהקדוש ברוך הוא הפך את הכללה של בלעם, והוא רצה להגיד כלם, בסוף מה הוא אמר? הוא אמר, הוא תרועת מלך בו. מלך זה אותיות כלם. אבל הקדוש ברוך הוא הפך את המילים של בלעם, במקום להגיד כלם, הוא אמר תרועת מלך בו, הוא הפך את וזה מה שהגמרא אומרת, וכמה זעמו, כמה נמשך זעמו של בלעם, של הקדוש ברוך הוא, רגע. וכמה רגע? אמר רבי אבין. ואיתמה ברבי אבינה, רגע כממרא. אתה רוצה לדעת כמה האורך של הרגע? זה הזמן להגיד רגע. סופר שהחפץ חיים לקח פעם, הוא הסתכל, הוא לקח שעון ובדק כמה מילים אפשר להגיד בדקה. הוא אומר, בן אדם יכול להגיד 200 מילים בדקה. אז הוא אומר, מזה הוא מבין, הוא מצדיק יותר את הגרסה שאומרת שהרגע זה רבע שנייה. למה? כי אם אתה אומר 200 מילים בדקה, אז אתה מחלק את זה ל-60, יוצא לך כמו 3 מילים בשנייה, זאת אומרת שאפשר להגיד רבע שנייה, היה אפשר להגיד כלם. ועכשיו, ומנה לן דרגע רתח, מאיפה יודעים שהקדוש ברוך הוא כועס רק רגע? שנאמר כי רגע באפו חיים ברצונו, רגע באפו. האף, שזה הכעס, ויהיה באיתמה, מאחר יש לי עוד מקור אחר, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם. וחכה עוד קצת ועד שהזעם יעבור, אז כמה כתוב שמה עד יעבור זעם זה הרגע. וכל זה בשביל אהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הוא כל כך אהב אותם שהוא לא באותו יום שבלעם רצה לקלל הוא לא כעס. והגמרא אחר כך מספרת שהיה מישהו, היה גדולי המורים, הוא רצה להיפטר מהשכן שלו שהיה עושה לו הרבה בעיות, היה כנראה גוי, בטח גוי, והוא חיכה לרגע מתי לקלל אותו, והיה לו סימן עם תרנגולת בדיוק לדעת מתי הזמן, כי על התרנגולת אפשר לראות עליה מתי הוא כועס, אז הוא חיכה לראות על הקרבולת של התרנגול, ואז הוא נרדם. כשהוא נרדם, פספס את הרגע, אז הוא הבין שמלמעלה לא רוצים שיעשה את זה. זה בעזרת השם נלמד את זה שבוע הבא בעזרת השם.